עד כמה זה מפחיד לחשוב שקונספירציה שנחשבת למפוברקת כיום יכולה להתגלות כאמיתית בעוד כמה שנים? מאוד מפחיד. היום אנחנו הולכים לספר לכם על 5 קונספירציות שהתגלו כאמיתיות. טוב חברים, אז שלום לכם, קוראים לי אורי. כאן דניאלה, וברוכים הבאים ל5 קונספירציות שהתגלו כאמיתיות. קונספירציה ראשונה, MK אולטרה. MK אולטרה היה מבצע שביצע CIA לאזרחי ארצות הברית בשנות 1950 עד 1970. ה-CIA ניסו בעזרת ניסויים, ניתוחים, היפנוזות ואפילו עינויים לגרום לאזרחים לציית להם ולקבל שליטה על המעשים שלהם בניגוד לרצונם. מתוך העדויות שפורסמו עולה כי בפרויקט MK אולטרה נעשו ניסיונות להשפיע על מצבים נפשיים של האזרחים ולשנות את תפקוד המוח באמצעות תרופות וכימיקלים אחרים. חסך חושים, בידוד, התעללות מילולית והתעללות מינית. אחרי המון ניסויים שנכשלו שגרמו לאנשים לקומה תמידית ואפילו מוות ושהיו צריכים להסביר לבני המשפחה איך זה בדיוק קרה, מבצע נחשף לב בסוף על ידי הממשלה של ארצות הברית. קונספירציה שנייה, מבצע שלג לבן. שלג לבן היה מבצע שבוצע על ידי כנסיית הסיינטולוגיה. הסיינטולוגיה היא פילוסופיה דת רוחנית, מוגדרת על ידי רבים ככת, שהוקמה ב-1954. השם כנסיית הסיינטולוגיה משמש גם שם כללי לרשת בינלאומית של ארגונים שהקים הברד כדי להפיץ את התורה שהגדיר כדת. סביב תורת הסיינטולוגיה יש מחלקות רבות בכל רחבי העולם בשל פעילויותיו של הגוף שנקרא כנסיית הסיינטולוגיה. מבצע שלג לבן היה אחד מהמקרים הכי גדולים בהיסטוריה של ממשלת ארצות הברית, כשהכנסייה ניסתה להרוס כל אחד מהמסמכים בממשלה שגרמו להם לראות רע. והם הצליחו לגנוב, להשמיד ולהחביא הרבה מאוד מסמכים נגד המייסד הברד ונגד התורה שלהם עד שממשלת ארצות הברית תפסה אותם. קונספירציה שלישית, מבצע וולקירי. קרוב לסוף מלחמת העולם השנייה, כשהיה ברור שהצבא הנאצי עומד להפסיד, קבוצה של חיילים נאצים החליטו לנסות להתנקש בהיטלר. המבצע יצא משליטה כשחייל נאצי בודד החליט לנסות להתנקש בהיטלר לבדו ופוצץ את חדרו של היטלר. למרבה ההפתעה, היטלר יצא מההתנקשות הזאת עם קצעים קלים בלבד, וכל החיילים הוצאו להורג. קונספירציה רביעית, The Bohemian Grove, או בעברית, מועדון בוהמית הגרוב. במשך מאות שנים צעצו מאות אם לא אלפי קונספירציות ותיאוריות שטענו שפעם בשנה קבוצת הגברים החזקים בעולם נפגשים במועדון באמצע יער בשום מקום כדי להביע את הערכה שלהם לינשופים. אולי זה נשמע טיפה מוזר, אבל ינשוף מסמן חוכמה וידע. ממוקם בקליפורניה יש מועדון אקסקלוסיבי של גברים בלבד, שפעם בשנה הגברים העשירים והחזקים בעולם, כמו פוליטיקאים גדולים וראשי ממשלה, נפגשים כדי לעשות דברים סודיים שאף אחד לא יודע מה הם. מה שאנחנו כן יודעים זה שהם קיימים מאז שנת 1872, ושהם מקיימים טקסים מוזרים מול פסל של ינשוף ענק. אני רצינית. הנה תמונה שלהם עושים טקס מול ינשוף ענק. וקונספירציה חמישית, האילומינטי. אחת מהקונספירציות הכי מדוברות היום מהאילומינטי. למרות שהמון חושבים שהאילומינטי זה סתם מיתוס, כולם שכחו שהאילומינטי באמת היה ארגון חזק ומשפיע עד 1776. יצאה הודעה שהם התפרקו או הושמדו. אבל יש אנשים שמאמינים שהם קיימים גם היום. ולא רק קיימים, אלא גם מאמינים שהאילומינטי שולטים בחצי מההון העולמי ושהם אחראים על רוב האירועים העולמיים. אלו היו חלק קטן מאוד מהמון קונספירציות שאנשים האמינו פעם והתגלו כאמיתיות. מי יודע, אולי בעתיד נגלה שרוב הדברים שהממשלה אומרת לנו הם בולשיט והם נשלטים על ידי ה-CIA והאינשוף הגדול. לגמרי. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, ותודה רבה לדניאלה על הסרטון הזה, היא תותחית. הערוץ שלה עוסק בקטעים מצחיקים ומגניבים, ולפעמים גם במדע וקונספירציות. תתמכו בדניאלה ותעזרו לקהילת הקונספירציות בארץ לגדול. תרשמו אליה.